Hello, my name is Gili Haimovich. I'm an Israeli poet, and I'm glad to read my poem in Hebrew, World of Mirrors, from my book, Baby Girl, for the Living Anthology of the World's Poets. Olam HaMaraot. אנחנו חיים בעולם המראות. יש לנו בית עם שתי מרפסות. הקדמית פונה לרחוב והאחורית לחצר. קשה להבדיל מראש ומזנב, וקשה לדעת את מי מהן יותר תאהב. נראה שבאחת חיים אנשים שמחים יותר, הם קטנים מאיתנו וצעצועים משחקים. באחורית המבוגרים על הרצפה זוחלים, בדלי אוכל מנקים. כולם בתווך ישנים. כשישנים אז ישנים, לא צריך להיות שמחים ולא לשמח עצובים. במין מטוטלת חדגונית אך מטלטלת אנחנו חיים, בין המרפסת הקדמית במפגינים שעשויים, לבין האחורית בהולכים על ארבע כמו חתולים. סורטים, מייללים, לסיום קוראים על ברכיים, בכיסא הגבוה עם הסינר נתלים, מתפללים.